לעשות תהליך יותר הדרגתי של סבירת נקודות בטורנירים אחרים. קודם כל, כל תחרות שלנו בעניין, אנחנו ניכנס אליה, אנחנו נשחק. כשהתחלנו את השנה הזאת, ידענו שאחת הבעיות במחרות זה שאנחנו לא ניכנס לכל התחרות הגדולות. יש שבועות שאני אשחק עם בן זוג אחר, אבל ללונג רן אנחנו טים, חזרנו לשחק אנדי יוני ביחד בסרט. ואם זה אומר שאני צריך להריג בתחרות יותר קטנות, זה מה שאנחנו נעשה. כרגע, עכשיו, הראש שלי יותר בחגיגות של הניצחון, ניצחון גדול. באמת, אם ראיתם פה סוף שבוע גדול מאוד. אני חושב שהקהל נהנה מאוד, קיבל תמורה לכסף שהוא שילם, אמיר ויינטוב, דיברת על זה מקודם, שהכנסנו אותו לאוקיינוס הכי עמוק שיש, פעם ראשונה בארץ עם הקהל המלחיץ הזה, נגד שחקן יותר טוב ממנו, ולא רק שהוא שחרר, אמרתי מקודם כמו מרק שפיץ הוא שחרר, ובאמת יצא שפיץ. ודודי סלע שמשחק עכשיו בארץ, עם לחץ כמו שאני ויוני רגיל לשחק, הוא יודע שהוא צריך להביא את הנקודה, הוא יודע שהוא שחקן מובטח אצלו בנבחרת, הוא צריך להביא את הנקודה, והוא עושה את זה הרבה דייביס, הוא מביא את הנקודה. דייביס אחרי דייביס כבר בצורה משכנעת מאוד. וכמובן יש את יוני ויוטי שאנחנו גם משחקים לא יודע כמה שנים, מביאים את הנקודה בארץ. אנחנו בסבב מדברים עלינו בתור אחד הצמדים הכי חזקים בארץ, במדינה של הים שוחק עם הקהל עם זה, קשה מאוד לנצח אותנו. אני חושב שיש לנו הפסד אחד זורם עם כתם שדיברנו עליו קצת נגד אנגליה, אבל מאז לא הפסדנו אף משחק בארץ. ואנחנו ראינו משחק, באמת, ראיתם אחד הצמדים הטובים בעולם היום, מספר 4-5 כל שנה במאסטרס, בחמש שנים האחרונות, לא היה קל, ושחקנו טוב. אני חושב שאחרי הרבה זמן שחיכינו להתפוצץ, התפוצצנו במקום הנכון, אחרי שבוע מעולה שבנינו את זה עם הלחץ, והיה לחץ היום לפני המשחק, לא ישנתי כמעט כל הלילה מהתרגשות, וזה כיף, כאן מול הבית, במשפחה, חברים, כאן אתה רוצה לבוא ולהופיע במיטבך, ועשינו את זה עכשיו. שפו ענק ליוני, אני חושב שהוא היה מצטיין לו על המגרש, אני מגיש לי את הטלוויזיה להעניק לו, בתור השחקן מסיים. או שהוא שם את האדירה. וזהו, עוד שאלות? הם תמיד טוענים שהקהל מפריע בין הנקודות. אני מצלם גם כדורסל. כששחקן זורק עונשין, ויש כל הקהל עוד מתורנן. למה? אתה צודק, בוא נשאל את אלה שרשמו את החוקים פעם בשנות ה... לא, אבל זה מפריע בהם? יש חוק שאסור לדבר בין הנקודות, צריך שקט, והקהל זה חוק של הקהל, ובדייביס זה עוד יותר. זה מפריע ליריבים, זה דבר של דייביס, זה די מקובל. דייביס זה חוקים משלו, והקהל מתנהג אחרת, קשה מאוד לשלוט באלפים שמישהו לא ישרוק או משהו, אבל זה דבר שכולם רגילים אליו, וזה משהו שצריך להתמודד איתו. אני לא חושב שהקהל בארץ הוא עושה דברים נוראים בין הנקודות. לפעמים, באמת שיש מומנטום, אז זה יכול פה ושם להפריע. היום הקהל היה מדהים כמו באורפן שאני זוכר אותו. לא הפריע, היה בסדר, בסוף הם כבר התפרקו כי פירקנו אותו מבחינה מקצועית, אבל הקהל היה מדהים היום. וכדורסל זה, אתה יודע, עושים את מה שאין מה לעשות. אתם במשחקי חוץ חשים את אותו דבר מה שהשחקנים היריבים פה חשים מבחינת הקהל? תלוי, אני חושב שאם נשחק באנגליה הם יותר פיירים, אני מתבאס בשבילהם למשל. לא, זה מותם יותר באנגליה. טוב, דבר בשביל צ'ילה עכשיו. שחקנים, האמת שבצ'ילה יחסית היה בסדר, באנו להרבה יותר גרוע והיה בסדר, אבל אם היינו משחקים למשל בסנטיאגו, היה הרבה יותר גרוע. נסע לדרום אמריקה, זה יהיה חוויה שלא תשכח כל החיים שלך, ותחזור לבוא, תחשוב שאתה פה בלונדון בישראל. אנדי, אתה... היו דיבורים לפני המפגש, על הברך שלך, איך אתה מרגיש? לא דיבורים, לא, כן, מרגיש לי שאתה גמור, האמת שסוף שבוע הזה בדיוק דיברתי עם תמיר אפילו תרפי שעושה עבודה בסדר. עושה עבודה מדהימה, תמיד כבר כמה מפגשים, ויוני והרופא ואפילו ואלכס, הם עובדים עליי בצורה מדהימה. באתי לפה טיפה עם קווי, ולא יודע, לא חושב שהראיתי את קווי לא במילה, שאתם ראיתם, עפתי שם, אני רגש שאני יכול לעוף, לפעמים כאילו פחדתי שאני לא ירד למטה, אבל זהו, אתה יודע, אני חושב שאני כבר די כשיר. טיפה כואב, וזה כיף שיש לכל ספורטאי, כאב בברך או כל דבר אחר, זה כיף שספורטאי צריך להתמודד, וספורטאי מקצוען ברמות הגבוהות, עובר כאבים, זה לא כאב כזה נורא. אני מקווה שעכשיו יוני מסתלבט, אני מת לשמוע מה הוא אמר, מת לשמוע, מת, תן לי. איזה מהירות, קשה לי בראש לעשות פרוסס. יש לי כאבים חזקים. כאב.